Also du machst mich sehr fett. Ja. Hochichu, wir müssen die Laser betuschen, wir müssen die Laser betuschen, wir müssen die Laser betuschen. Hochichu, באינדוקציה שלכל NTV מתקיים הביטוי הבא. תקריאו באינדוקציה שלכל NTV מתקיים הביטוי הבא. השאלה הזאת, התרגיל הזה הוא אולי נראה תמים, אבל הוא טיפה יותר קשה. בואו ננסה להבין למה לפני שאנחנו בכלל מתחילים להוכיח. אז איך מתנהג, אני רוצה לדעת איך להבין, איך מתנהג אגף שמאל כפונקציה של n. מה זאת אומרת? למשל, איך נראה אגף שמאל עבור n שווה 1? שימו לב למידע שנותנים. האיבר הראשון של אגף שמאל הוא תמיד 1. ההתקדמות היא בקפיצות של 2. זאת אומרת, המחובר אחריו הוא 2, אחריו הוא 2 ועוד 1 וכו'. אז יש לי פה מחוברים שמתקדמים בצעדים של 1, שפה של 1. כמו בסדרה החשבונית. כמובן לא תמיד יש, זה נראה כמו סדרה החשבונית והנדסית, אגף שמאל, אבל פה הוא נראה. אז המספר, האיבר הראשון, המחובר הראשון אחד, מתקדמים בצעדים של אחד, והמחובר האחרון הוא שני n. למה זה חשוב? כי במקרה של n שווה 1, המחובר הראשון הוא 1, אבל זה לא נגמר פה, המחובר האחרון הוא 2. זאת אומרת, כאשר n שווה 1, אגף שמאל שווה ל-1 ועוד 2. n לא מייצג את מספר המחוברים באגף שמאל. n הוא פשוט n, ואגף שמאל הוא איזושהי פונקציה של n. במקרה הזה, של התרגיל הזה, הפונקציה היא כזאת. מתחילים ב-1, מתקדמים בצעדים של 1, אבל צריכים להגיע עד שני n. זאת אומרת, אם n שווה 1, אני צריכה להגיע עד 2. לכן, כאשר n שווה 1, אגף שמאל שווה ל-1. 2, כאשר n שווה 2, אגף שמאל שווה ל-1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4. כאשר n שווה ל-3, אגף שמאל שווה ל-1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6. זאת אומרת, שימו לב שבמעבר מ-n1 ל-n2 נוספו לי שני איברים. מה שהיה נשאר נוספו עוד 2. במעבר מ-n2 ל-n3 נוספו עוד 2. איך ייראה עכשיו המעבר, זה מה שיהיה חשוב לנו הרי עבור האינדוקציה, איך ייראה המעבר עבור n שווה, עבור n ועבור n ועוד 1. אז אם אני מנסחת את הביטוי עבור n, 1 ועוד 2 עד 2n. מה יקרה כשאני אעבור עכשיו ל-n ועוד 1? למה אגף שמאל שווה כפונקציה של n? שימו לב, האיבר הראשון הוא 1, מתקדמים בצעדים של 1. מה יהיה האיבר האחרון? כדי להבין מהו האיבר האחרון, אני צריכה להציב במקום n, n ועוד 1. האיבר האחרון יהיה 2 כפול n ועוד 1. 2 כפול n ועוד 1 זה 2n ועוד 2. אז האיבר האחרון יהיה 2n ועוד 2. וכמובן מה שהיה נשאר, יהיה לי פה 1 עד 2. אז הוספתי את 2 ועוד 2 במעבר מ-n ל-n ועוד 1, אבל שימו לב שחסר לי מישהו באמצע. למה חסר לי מישהו באמצע? כי הקפיצה בין 2n ל-2n ועוד 2 היא קפיצה של 2. ואני הרסתי את החוקיות של הסדרה. הסדרה מתקדמת בצעדים של 1. לכן המחובר שחסר לי פה הוא 2n ועוד 1, וזה גם הגיוני. כי אנחנו ראינו כבר קודם, שבמעבר מ-n ל-n ועוד 1 נוספים לי שני איברים. אז גם פה, במעבר מ-n ל-n ועוד 1, אני צריכה לצפות שיתווספו לי שני איברים, ואלה שני איברים שנוספים. האיבר הזה, והאיבר הזה.
אז עכשיו, אחרי שהבנו את ההתנהגות של אגף שמאל, בואו נפתור את התרגיל. אז אני מזכירה מה היה התרגיל. אנחנו רוצים להוכיח שאחד ועוד שתיים עד שני n שווה ל-n כפול שני n כפול אחד. אוקיי, אז בסיס עבור n שווה 1, אנחנו יודעים שאגף שמאל שווה ל-1 ועוד 2, ואגף ימין שווה ל-1 כפול 2 ועוד 1, שזה 3. זאת אומרת, 3 שווה ל-3. הלכה, נניח שהטענה נכונה עבור n כלשהו, כלומר, נניח שמתקיים עבור n כלשהו. אנחנו מניחים עכשיו שהאבן הדומינו נפלא בשלב. נניח שמתקיים 1 ועוד 2 עד 2n שווה ל-n כפול 2n ועוד 1. צריך להוכיח שהטענה נכונה עבור n ועוד 1. אני מזכירה שבמעבר מ-n ל-n ועוד 1 נוספים באגף שמאל שני איברים. אז בואו ננסה את מה צריך להוכיח. 1 ועוד 2 ועוד 2n ועוד 1 ועוד 2n ועוד 2 שווה ל-n ועוד 1, 2n ועוד 1, זה 2n ועוד 2, 2n ועוד 3. ושוב אנחנו צריכים להוכיח את זה, בסדר? מי שעובד על שני אגפים צריך לזכור שהוא לא פותר משוואה, אלא מוכיח איזושהי טענה. אז הנה, אני כמובן אתחיל לאגף שמאל, אז הוכחה. אז אני מתחילה מאגף שמאל. ואני משתמשת בהנחת האינדוקציה. מהנחת האינדוקציה, אני יודעת שהדבר הזה שווה ל-n כפול 2n ועוד 1. בסדר, אני לא ארשום את זה אבל כמו מעליו, אלא אני ארשום שזה נובע. ככה אתם רוצים לרשום במבחן, בסדר? כדי שבאמת יהיה ברור שאתם מבינים מה אתם עושים. אז מהנחת, אל תדאגו לשלב הזה, מהנחת האינדוקציה, אנחנו יודעים שהדבר הזה שווה ל-n כפול 2n ועוד 1, וכמובן עדיין יש לי את פונקציה, זה 2n עד לפה. אז בואו ננסה לקבל את זה. בסדר, יש לי פה, זה עד לפה. ה-2n הזה הוא כבר חלק מהשני המחוברים שהוספתי. זוכרים, יש לנו מחובר הזה ויש לנו מחובר הזה. האחד עד שני n זה האחד עד שני n. אז מהנחת האינדוקציה, יש לי n כפול שני n ועוד 1, ועוד שני מחוברים שהוספתי, שזה 4n ועוד 6. אוקיי, אז בואו נעשה את הצהריים. 2n בריבוע ועוד n ועוד 4n ועוד 3, ויש לי 2n בריבוע ועוד 5n ועוד 3. בסדר? אז שימו לב שאני כבר די יודעת למה אפשר לפרק את גורמים לפי משוואה ריבועית, אבל אני כבר די יודעת למה זה אמור להיות שווה. זה אמור להיות שווה ל-n ועוד 1, 2n ועוד 3. ואני בעצם רק צריכה להוכיח שזה באמת שווה לזה, ואני יכולה פשוט לבצע את ההכפלה. 2n בריבוע ועוד 2n ועוד 3n, זה באמת 5n ועוד 3. זה שווה ל-n ועוד 1, 2n ועוד 3, וזה בעצם מסיים עכשיו.